וולקני פוד, ההסכת של מנהל המחקר החקלאי, מכון וולקני. שלום למאזינות ולמאזינים, אתם שומעים את וולקני פוד, ההסכת של מנהל המחקר החקלאי, מכון וולקני, פרק 19, איתנו דוקטור אייל פרידמן, שלום לך. שלום. אתה, אם אני מבין נכון, לפי מה שאמרת, גנטיקאי של צמחים. אכן. אכן ואתה בלתי. עוסק בתרבות, התרבות והתרבות של צמחים. Uh, אז uh, זה, זה ניסיון כאילו, אתה יודע, כשזה, כשאתה מדבר על גנטיקה של צמחים, אז אפשר לחשוב על שני כיוונים עיקריים, אחד ללכת קדימה והשני ללכת אחורה. נדמה <אז> לי שאתם עושים את שניהם. כן, okay. אז אנחנו, uh, אנחנו צופים, אנחנו מאמינים, uh, לא מאמינים, אלא חושבים שלטבע יש פתרונות מאוד מתוחכמים שאפשר ללמוד מהם, אז אנחנו uh, היסטורית... תן לי להבין, והאדם קלקל את זה. לא, האדם לקח מזה את הטוב שהיה טוב לו, אבל עכשיו שהסביבה משתנה, האדם yeah. צריך לחשוב מחדש איך הוא מתאים את עצמו ואת הגידולים שלו לסביבה שמשתנה. אנחנו יודעים שהאקלים משתנה, okay. הטמפרטורות עולות, אנחנו חשים את זה, mm -hmm. יש פחות uh, 100 ש... מים להשקיעה באזורים mm -hmm. מסוימים בעולם, בישראל זה אולי פחות בעייתי, אבל החום הוא עדיין בעייתי. ולאותם צמחים, uh, במקרה שלנו שעורה, שהיא הצמח מודל שלנו, יש היסטוריה רחוקה שהם הותמו לסביבה המשתנה מהחרמון בארץ ועד הר חריף, כך שאפשר עדיין ללמוד מהם כמה טריקים אולי וכמה גנים שהם משתמשים בהם, או הללים של צורות של גנים. נדמה לי שלשעורה במקרה הזה יש שתי תכונות עיקריות שאותנו מעניינות. אחת מהן זה היכולת שלה להיות בכל מקום. והשנייה זה להתאים את עצמה לכל מקום, כלומר זה שהיא יכולה לגדול זה בסדר, אבל זה לא רק להציץ ולהגיד היי hey, הגעתי אלא להוסיף לעצמה גרעין בשל, יפה, טוב, עם תנאים מאוד מאוד קשים. האמת שיש לך הבחנה מאוד מצוינת. אני תמיד אומר לסטודנטים שלי שהסהורה זה העשב הכי טוב בארץ. Mm -hmm. איפה שתלך ואיפה ש... אלא אם כן היא באה לעין, <laughs> ואז... אם <laughs> <laughs> כן היא בא לא לעין. באה לעין. <laughs> כן. <laughs> כן, במקרה <laughs> באת <laughs> עליי בשבוע, שהבת שלי עם עין נפוחה, אז... אוקיי. Okay. היא, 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 היא <laughs> כל הזמן אומרת שהיא מרגישה שיש לה סהורה בעין, אבל... <laughs> <laughs> הסהורה היא בעצם 40 אחוז מהשונות הגנטית העולמית של סהורה נמצאת בארץ. כלומר, זו אחת הסיבות העיקריות לעבוד על סהורה בארץ. ואנחנו מחפשים שונות, אנחנו מנסים להבין שונות. רגע, בוא, אתה יודע מה? בוא נעזור לך. קודם כל, כמה זנים של סהורה מוכרים לחוקרי תבל? תבל, אני אומר, לא רק מכון וולקני. אם אנחנו נלך, נגיד, לבנק הגנים בגרמניה, ב-IPK, בגטר סליבן, שזה המרכז של שעורה, יש שם לפחות 60 אלף זנים של שעורה, ששמורים בקופסאות, הם מרובים כל שנה. Mm -hmm. מתוכם כמה אנחנו צורכים ב... בוא נגיד, ב למאכל בהמה ואדם? יש איזה מחזור שמתגלגל, מחזור של זן בדרך כלל הוא בין חמש לעשר שנים. Mm -hmm. אם אתה מסתכל על מפות שימוש, אז אתה רואה שזן עולה בשימוש yeah, yeah. שלו, ואחרי זה יורד, כי נכנס אחד יותר גיבור, פתאום נכנסה איזושהי מחלב, יש עמידות. Mm -hmm. קשה לראות זנים שנשארים לאורך הרבה שנים, בארץ דווקא יש זנים שנשארו הרבה שנים, כי השעורה... סבלה קשות בשנות ה-60 ממחלת הרשת, ומאז היא נהייתה גידול יותר קטן מאשר חיטה. כלומר, שסביבת הגידול כאן די בעייתית לשעורה, ובכל זאת מנסים לתרבט אותה לכאן. היא הייתה פה לפני לפנינו? לא, לא, שעורה דווקא מאוד מתאימה לארץ. לא, אני חושב ש... חכה, תכף נגיע לזה. היא הייתה פה לפני שהגענו הנה? כן, בטח. לא אתה ואני, אלא אבותינו, אבות אבותינו, כן? כן, כן, שעורה הייתה פה... הרבה לפנינו בכל הסער הפורה, מפה ועד מסופוטמיה. אחת הסיבות, היא בעצם בין הגידולים הראשונים שבוייתו על ידי אדם, מסיבות די ברורות. מקדם ריבוי של עמוד גבוה, אם אתה קוצר חיטה או שעורה, אתה מקבל הרבה זרעים, וזה ממשיך לדור הבא, להבדיל נגיד מקטניות. אז היא הייתה פה הרבה זמן לפנינו, כן? אוקיי. עכשיו, אמרת שהיא מותאמת או מתאימה לאזור. וכמובן, okay. שאלת המפתח, היא התאימה את עצמה לאזור כי אנחנו הגענו לפה, או שהיא הייתה כבר פה כשאנחנו הגענו? שאלה טובה. האמת שעם הסורת בר שאנחנו עובדים, אז היא הייתה פה לפנינו. אבל הסורה התרבותית, היא התאימה את עצמה אלינו. כלומר, בהכרח. זה תמיד שאלת המפתח של... אם אנחנו ביאטנו את החיטה או השעורה, שהם בייתו אותנו. כלומר, אנחנו הלכנו בעקבות השעורה. Mm -hmm. מניח, כן? כן? כי האדם הלך הרי בעקבות המים, ה... הירוק וה... והאוויר הטוב והידע. Mm -hmm. במקרה של השעורה, היה צריך אה, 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 לחקור כדי להבין מה? להבין איך לפתח זנים יותר עמידים, או כדי לשכלל זנים שכבר היו, ופשוט לחזור אליהם. כן, כלומר, יש פה איזה מין קו-אבולוציה של האדם עם הסביבה שלו. Mm -hmm. הסביבה משתנה, האדם צריך לשנות גם את מה שהוא מגדל בסביבה. Okay. במקרה של סעורה ושל כל הגידולים, הטמפרטורות עולות, אז אנחנו צריכים למצוא גידולים שיצליחו לייצר את אותה יצרנות, אבל בסביבה שהיא אפילו מעלה אחת או שתיים, זה כבר מחייב שינוי של זנים. אתה צריך עכשיו זן יותר מותאם, בשביל זה אתה הולך לבר. כי הבר היה שם, הוא עדיין שם. זהו, אז בתקופות קדומות או קודמות, כשהיה חם, היו כאן זנים אחרים? זה היה אותו זן או ש... איך זה עבד? היו זנים אחרים, מה שנקרא זני מורשת. ואפשר להגיע אליהם היום? אפשר להגיע אליהם, מנסים להגיע אליהם. יש, בספרד עובדים על זה מאוד חזק, מנסות למצוא את כל אותם זני מורשת ולטפח אותם. <coughs> אנחנו עובדים עם הבר כי היום ברמה המולקולרית אתה יכול לאפיין أو. גנום בצורה יחסית פשוטה. Okay. כלומר, אתה יכול לקחת את ה-DNA או אפילו תעלה, לשלוח אותו למעבדת שירות, ואתה מקבל חזרה קובץ אקסל עם 50 אלף נקודות שאומרים לך מצפון חומוזום 1 עד חומוזום 7, זה ההרכב שלך. פה יש לך בר, פה יש לך תרבות, אתה מקבל את כל פסיפס עבור כל זן שתשלח. אוקיי. Okay. ואני יכול ב... על ידי החלאות, אפילו בלי הנדסה גנטית, להגיד, אוקיי, אני מעוניין רק ברכיב הזה של חומוזום 2, mm -hmm. לעקוב אחריו על ידי החלאות ולהעיף את, ה... את הבר ולהישאר רק עם המרכיב הזה. פה אתה כבר מדבר על חיטה מהונדסת, okay. או חיטה שעשו לה תהליך גנטי, נקרא לזה, בסדר? Mm -hmm. אם אתה מעוניין לפתח זן חדש, כן, okay. זן עמיד, אתה קודם כל, אתה עושה תהליך של בדיקה מה היה קודם, אני מניח, או שישר הולך לתכונות כדי לפתח את הזן החדש בהתאם למצב הנוכחי? אני לוקח פתרון ביניים, כלומר, אני בונה ספרייה, אני חייב לדלל את המרכיב של הבר. כי הבר זה וילדה חייס, אתה יודע, זה צמח שכל ההקשרים של התכונות... השתנו תחת uh, תרבות. Okay. אם אני מסתכל על היחס בין ההלוואה לבין הזרעים, uh, בשיבולת עצמה אפילו, אם אני אקח את המרכיבים, מה, מה של הזרעים ולא של הזרעים, 70 אחוז, אם אנחנו עושים מה שנקרא הקשרים בין תכונות, 70 אחוז מההקשרים מהתכ... מה שבדקנו השתנו בין הבר לתרבות. כלומר, אני חייב קודם כל לדלל קצת את הבר על ידי mm -hmm. החלאות, ואז ליצור ספרייה שהבר מיוצג שם במלואו. אבל במינונים קטנים בכל אחד מהקווים. אוקיי. Okay. ואז את הקווים האלה אני יכול לקחת לשדה. קווים, אתה מדבר על uh, קווי uh, תכונה, זאת אומרת כל קו יש uh, לו תכונה, תכונה גנוט... גנטית. אני מדבר על גנוטי, בדיוק, okay. כן. כל אחד יש לו uh, תכונה גנ... גנטית או okay. גנומית, שאני יודע מהי, כי אפיינתי okay. את ה-DNA, ואז אני שם אותם בשדה. אוקיי. Okay. אני כבר לא עובד עם הבר, אני לא יכול לעבוד עם הבר, הבר זה, אני יכול לשאול שאלות אחרות בבר, כי הבר לא, לא עבר טיפוח לייצור זרעים. Mm -hmm. התרבות עבר טיפוח, ובטיפוח הכלל הבסיסי הוא the less is more. כלומר, האדם עשה טיפוח למינימום תשומות כדי לקבל מקסימום יבול. וכשאני אומר תשומות במקרה של הצמח, לדוגמה, אפילו תיקח את השיבולת, זו הדוגמה הכי טובה. אם תסתכל על השיבולת של בר, היא מאוד מפונפנת או דברים כאלה, כשאתה הולך לבר זה משהו מאוד מצומצם שרק רוצה לייצר זרעים. בואו, רגע נסתכל על המאפיינים או המאבחנים בין התכונות. כשאתה מסתכל על בר, מה יש שם שאין בה, בה מתורבת? כן, אז תכונה הכי בסיסית זה הפיזור זרעים. בר, האינטרס שלו זה להעביר את, ה, אה, את הגנים שלו לדור הבא. אוקיי. כלומר, הוא מבחינתו כמה שיותר בטוח לייצר אפילו לא מקסימום זרעים, אלא... Mm -hmm. למקסם את האפשרות שהזרעים שלו יעברו לדור הבא. אוקיי. Okay. כלומר, ברגע שהוא הגיע למצב שהוא התייבש, העסק מתייבש ומתפזר ספונטני, ספונטני. ומבחינת הפנים שלו? הפנים שלו גם, המרכיבים. היה מה שנקרא, תחת טיפוח, גם בסורה וגם בחיטה, היה תנועה כזו ממש הפוכה. Mm -hmm. אתה מסתכל על המרכיב התזונתי, לדוגמה, mm -hmm. אז בבר יש חלבון גבוה. ו-carbohydrates uh, או סוכרים נמוך. אוקיי. Okay. כשהאדם ברר את הטיפוסים, אתה יכול לראות ממש, ממש אפיון של איקס, זה התהפך. <laughs> אנחנו מייצרים לחם או מייצרים בירה, ובירה צריכה עמילן. וסוכר. העלינו, העלינו את הסוכר, אבל הורדנו לא את החלבון. אוקיי. Okay. אז רק, גם במקרה הזה אני יכול ללכת אחורה ולשאול מה הבסיס הגנטי לזה שיהיה לי יותר חלבון. Okay. ואז אני אלך לבר ואנסה לייבא מחדש, ועשו את זה גם, אה, מרכיבים שיעלו את החלבון. אוקיי, okay, וכשאתה מסתכל על, ה... על המתורבת, אחרי שאתה יודע שעמילן אה, וגלוקוז הם פחות טובים <laughs> ל... לצרכן, אה, יש שם תכונות אחרות? כן, יש תכונות לדוגמה של צבע. Okay. צבע נגיד שזה מרכיבים אנטי-אוקסידנטיים, יש לנו, אנחנו עובדים על סורה שחורה, mm -hmm. שמייצרת מלנין. מלנין, כמו שאתה יודע, הוא משהו שהוא אצלנו, הוא נגד שיזוף. Mm -hmm. בצמחים הוא מונע אוקסידציה של הזה, אז אנחנו מנסים להבין גם. הוא גם נגד שיזוף בצמחים. <laughs> הוא גם נגד סדר. שיזוף <laughs> בצמחים, בדיוק, כן. <laughs> אבל, אבל תכונות מבחינת, מבחינת הרכב, הרכב חלבונים, אם, אם אתה מתרבט אותו, כן. אתה תוציא לו את ה... אתה יכול לעשות לו הפחתה של, של כמויות ה... ה... הגלוקוז, הסוכר, דברים כאלה? כן, כן. כלומר, אני בהתאם לייעוד, אנחנו עכשיו נגיד עובדים עם חברת זוהים, היא רוצה להשתמש בזה לשימושים שונים. אז גם עכשיו שהבאנו שונות מהבר, אנחנו בעצם מייצרים הרכבים, לדוגמה, לקחנו שעורה מאזור נער הירדן, <אח> אז היא מעלת הביומאסה של הצמח, היא לא מעלת היבול, אבל ביומאסה זה טוב בשביל ההבסה. אם אתה רוצה לקחת את זה לבירה, <אח> אז אתה תרצה שיהיה לך הרבה עמילן, אז יש כאלה מהבר שמעלים דווקא את אחוז המילן. <אח> שנייה, אמרת בירה. כן. <אח> בירה ושעורה וס, זה שני דברים שבדרך ארוחים יחד. לגמרי. Uh, אתה יכול לייצר שעורה יותר בריאה לבירה ולהפוך את הבירה ליותר uh, טובה? לגמרי. <ש> אני יכול לחפש שם מרכיבים של מיקרו-אלמנטים, uh, שהם בעצם ייתנו את הערך המוסף של, ה, של הבירה. כן. Okay. אנחנו עכשיו עובדים, עם, uh, מתחילים שיתוף פעולה עם ארה״ב, עם חבר'ה מדרום דקוטה וקליפורניה. שעכשיו מתחילים לגדל את הסהרה שלנו שם, כלומר, הם מנסים לראות כי השרשרת ערך שם לבירה היא מלאה. בארץ חסר חוליה. כלומר? בארץ לא עושים לטת. עושים פה יופי של בירה, mm -hmm. אבל לא עושים לטת. לטת זה אומר שהם את הזרעים, מנביטים אותם, עופים אותם. וזה ה, החומר גלם לייצר בירה. נראה לי שזה איזשהו תהליך ארוך שהאנשים פשוט מייצרים <laughs> לעשות אותו, נכון? <laughs> הוא יקר. <laughs> הוא, <laughs> הליך, <laughs> הוא, הוא יקר, אוקיי. הוא <laughs> תהליך אנרגטי, okay. וגם ב, גם ב, גם באירופה הרבה מלטטות נסגרו לטובת מלטטות גדולות. כלומר, יש okay. איזשהו... <laughs> כשאתה מסתכל על, על התכונה הבסיסית של שעורה היום, מבחינת יעילות... לאוכל, כשהאוכל יכול להיות אתה ואני כפרוסת לחם או אה, פרה ו, ועז מבחינת איך נקרא לזה שחת, יש לה משהו דומה? דומה בהיבט של... דומה בהיבט של נניח מספר חלבונים או כמויות חלבונים או דברים שמרכיבים דבר... איכותיים אה, גם, גם, לה... גם לבעלי החיים, גם לבני האדם כן, כלומר, גם בעלי, גם בעלי חיים ירצו, לדוגמה, חלבון טוב, mm -hmm. כדי לאפשר יצרנות <coughs> יותר גדולה. ככל שיהיה לך רמת חלבון יותר גדולה, אבל גם איכותית, יש פה גם אלמנט של איכות, הרכבים של חומצות אמינו. ואז אתה צריך לעשות שינוי ב ב במספר הפסים, נדמה לי, של, ה של, ה של, ה של הגנים, או לא של הגנים, כלומר, לייצר פסים בהתאם ל לצורך. כמה אתה יכול לשחק עם זה? זאת אומרת, האם אתה יכול להתאים את השעורה לצריכת לחם מסוג אחד, לחם מסוג שני, לחם מסוג שלישי, או שחת, אותו סיפור, מסוג אחד, שני או שלישי? הכל אפשרי, זה עניין של מספרים ועניין של שיתוף פעולה. מספרים ושיתוף פעולה. אנחנו עושים מה שנקרא pre-breeding, אנחנו עושים את השלב של לפני הטיפוח. להביא את זה למוצר סופי, יש לנו שותפים. שהם יודעים, לה, יודעים להגיד לנו, אנחנו רוצים לקחת את זה לדוגמה עכשיו. היה, מה, ש, מה, ש, מה שאני מנסה להבין, האם כשאתה מוכר זרע שגרתי, אתה יודע מה תהיה התוצאה הסופית שלו. אתה חייב, אתה חייב, אתה חייב לדעת. אני, שאני מייצר, אני... הקלפים קצת פתוחים. אני כן הולך על כיוונים כלליים שהם, לדוגמה, לאיכות הנבטה mm -hmm. או לכמות יבול, זה אנחנו הולכים. לדוגמה, יש לנו עכשיו פרויקט חדש, אנחנו מנסים ללכת על איכות הנבט. כי הנבט הוא משמש להזנה. אז הפרויקט הוא מאוד מוגדר לנביטה מהירה. נביטה מהירה, יום אחד של הנבטה שקיצרת, זה מיליון שקל במתקן. אוקיי. Okay. זה... כלומר, זה, זה סוג של יעילות העלות. Okay. יעילות העלות לגמרי. כלומר, אם אני אפתח זן שיש לו נביטה אחידה mm -hmm. ומהירה, אני חוסך עלויות. Okay. אוקיי. אז, אז זה פרויקט שיהיה ייעודי לתכונה הזאת. כמובן שהוא ייקח בחשבון תכונה של יבול והכול. אם אני אעשה, במקום טון לדונם, אני אעשה 250 קילו, וזה ינבט טוב, אז אני צריך לגדל פי ארבע. זה... עכשיו תגיד ברשותך, אפשר כן. להבין את הדרך שבה זה נעשה, כי אתה מצמיד גנים באיזה צורה, אתה לוקח אותם בתור, בתור חלבונים מתוך ה... מתוך הזרע ושותל אותם בזרע אחר, או איך אתה עושה את זה, קריספר או משהו כזה? לא בקריספר, אנחנו עושים את זה בהכלאות וסמנים גנטיים. כלומר, אני יודע לעקוב אחרי ההורשה של המרכיבים הגנטיים, ואם אני מחליט ללכת בקריספר, אז אני צריך לדעת מה המטרה שלי כדי, לדוגמה, אנחנו מנסים... לשנות גן מסוים שמשנה את הוויטמין B של הזרע, אז אנחנו mm -hmm. הולכים על גן מאוד מסוים שנעשה לו אדיטינג על ידי קריספר. אבל זה יותר מעד... זה מעד... אתגר מסוג אחר. Mm -hmm. אנחנו מנסים ללכת עם הקריספר דווקא בדרך אחרת, עם הקריספר להשתמש כדי לשפר את מה שנקרא רקומבינציה. הרי כל התהליך של ההחלפה בין הבר לתרבות, הוא נעשה על ידי שחלופים, כמו אצלנו. Okay. אנחנו מקבלים... אנחנו בעצם התוצר של שני ההורים שלנו, שחלופים שנעשו ביניהם, או ה ה ה הילדים שלנו עם השחלופים בין ההורים שלנו. אבל יש כאן הבדל, יאללה, פה אתה יכול לעשות את זה בעשר אצבעות, שם האצבעות <שמה> לא <laughs> אמורות להיכנס, <laughs> אבל בכל מקרה, <laughs> כשאתה, כשאתה, כשאתה מבצע דבר כזה, אתה יכול לאלץ את הצמח לקחת איזה תכונות שאתה רוצה, או שאתה, שאתה אה, יורה באוויר, ו... כלומר, יורה כמה תכונות ואומר, יאללה, נראה מה ייקלט. לא, אז אני עובד בשיטה, אנחנו עובדים בשיטה של מה שנקרא, יש forward genetics ו-riverst mm -hmm. genetics, mm -hmm. כלומר, mm -hmm. גנטיקה קדימה וגנטיקה אחורה. אבל זה הפוך מבחינת הזה. forward genetics אומר, אני מסתכל עכשיו על האוכלוסייה שסיפרתי לך, ואני, עכשיו אני רוצה על תכונה מאוד מסוימת, ואני שואל, מה המרכיב הגנטי שמשפיע עכשיו על התכונה הזאת? Mm -hmm. אני עושה סריקה גנטית על כל הגנום, על כל הפרטים, ואומר, אוקיי, יש אזור ששם יש גן מעבר שמשפיע על עמידות ליובש. לדוגמה, יש לי סטודנטית, איילת, היא עובדת על אזור מסוים בגנום שמשפיע על החוסר פחיתה של זרעים תחת יובש. <אד> אז יש לה אזור מוגדר בגנום, עבודה שהיא קיבלה את המקן מליאן שעבדה לפניה. שסרקנו גנום של בר באוכלוסייה כזאת, והיא עכשיו מנסה להבין מה הגן המאוד מסוים שמשפיע על זה שמי שנושא את ההלל של הבר, לא יהיה לו בחיטה של יבול ביובש. סכם לי בבקשה את המחקר שלך בשתיים, שלוש מילים. אני מניח שזה להתאים את החיטה... שעורה, שעורה. סליחה, להתאים את השעורה למגדל, למוצר הסופי, למה? להתאים את זה לשושרת ערך. כלומר, אני רוצה להתאים את הסורה לשושרת ערך, ולפי הצורך, כן. מאה אחוז. תודה רבה, אייל. ועד כאן פרק 19 של וולקני פוד, ההסכת של מנהל המחקר החקלאי, מכון וולקני. תודה לדוקטור אייל פרידמן. הפיקו נעמה רוזנברג ומיכל גולדברגר בן-צבי, מיחידת הדוברות של המכון, אני רמי שני. תודה לכם על ההאזנה. נתראה בפרק הבא. וולקני פוד, ההסכת של מנהל המחקר החקלאי, מכון וולקני